המצב גרוע, אני כבר עצבני, שוט נגד בשבוע, אבים עד יום שני, לא מספיק לי אפילו לשלגון, מה שבא לי כבר לא בא בחשבון, בקבון, ביצאון. תרגע, יצאתם כרטיסים, אין לי כסף, אין לי, אבא כך אומר, הלוואי, והיה יותר רוע. השווה זה? אין לי כסף, אין לי, אבא כך אומר, את החודש בקושי גומר. העניין הזה של העמלות שאתה לוקח, ואתה לוקח פה 55 שקלים עמלה, כאילו על מה? על זה שלחצת על כפתור והדפסת כרטיס, זו עמלה כאילו. שיון, מה זה הסתכלו להתרגן קודם, זה לא התרחן שעכשיו ויודעים מראש שיגנו כרטיסים ופה הקהל פה בשבש הלוהטת. ההנאה הזאת, אין ספק, אין ספק, הסבל הזה מתגמד לעומת ההנאה הגדולה שאנחנו מקבלים מהקבוצה הזאת בשנתיים האלה. אנחנו גאים ומרוצים ואנחנו גם מייצגים את ישראל בחג הזה.